נראה בעזרת השם איזה קטע יפה בעניין סוד הסוכה ומעלת האושפיזין מדברי רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. הזוהר בפרשת אמור בדף קג עמוד ב, רבי אלעזר פתח: כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. היקרא כנסת ישראל יתמר. בשעה שעם ישראל היו הולכים במדבר, הרי זכרתי לך חסד נעורייך, חסד זה ענני כבוד של אהרון הכהן. אומר הזוהר הקדוש, ולכן באותו הזמן שאדם זוכה לשבת בסוכה, בשעתה דברנש יטיב במדור הדה. בשעה שהאדם יושב במדור הזה של הסוכה, כל המקיפים הקדושים מקיפים אותנו. הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף ט' עמוד א', שהסוכה הל עליה השם שמיים. רבנו ארי הסביר ששם שמיים הכוונה שסוכה זה גמטריה הוויה עדנות. אבל יש שאלה עצומה, מוסווה לפרסם אותה, שאלה של רבנו הרשב"א. הרשב"א במסכת ביצה בדף למד עמוד ב' שואל קושיה עצומה. יש לנו דין בגמרא בפרק ראשון, הגמרא אומרת שמה, סוכה שעשו אותה גויים, סוכה שעשו אותה נשים, סוכה שעשו אותה עבדים. יש לזה ראשי תיבות, גנבח רכבש. זה שמונה סוגים של סוכות כשעשו אותם, אותם האנשים האלה שהם בראשי תיבות של גנבח רכבש, גוי כשעשה סוכה, וכן על זה הדרך. אומרת הגמרא, סוכת גנבח, סוכת רכבש, כשרה. שואל הרשב"א במסכת ביצה בדף למד עמוד ב', קושיה עצומה. אומר, אני לא מבין, אף שהסוכה הזו שעשו אותה הגויים היא סוכה כשרה, סוכה שעשו אותה נשים סוכה כשרה, סוכה שעשו אותה קטנים או עבדים וכן על זה הדרך, או קייצים אלה ששומרים בדרכים, אף אם היא כשרה, וכי מפני שזה ישב שם שעה אחת, או אכל שם, או ישן שם פעם אחת, האם בשביל זה יחול של שם שמיים על הסוכה? כך שואל הרשב"א. אף אם נאמר שהגמרא אומרת במסכת סוכה בדף ח' עמוד ב' שסוכת גנבח ורכבש כשרה, אבל איך יחול על זה שם שמיים? אדם אכל בסוכה פעם אחת, או ישב שם, או ישן שם בסוכה פעם אחת, או טייל שם פעם אחת בסוכה. האם מחמת ישיבה של האדם פעם אחת בסוכה, זה יהפוך את הסוכה לשם שמיים שיחול עליה? כך שואל הרשב"א. וכותב הרשב"א מילים פשוטות: ואפשר דסוכת גנבח ורכבש כסוכה דעלמאן. פירושו של דבר, אף אם סוכת גנבח ורכבש כשרה, אבל לא חל על זה שם שמיים. הרי כתוב בגמרא בסוכה בדף ט' עמוד א', הגמרא בביצה בדף למד, כותבים שחל שם שמיים על עצי הסוכה. אומר הרשב"א, מי להיות סוכה כשרה ללחול עליה שם שמיים, זה כבר שמיים וארץ. אז אמנם שהגמרא אומרת שסוכה שעשו אותה גנבח ורכבש, אני אומר שהיא כשרה, אבל דע לך, שם שמיים לא חל עליה, אלא כל אחד לפי ההכנה שלו והקדושה שלו והדרגה שלו בקדושה, ככה תהיה קדושת הסוכה שלו. הרי שיכול להיות שאדם נכנס לשתי סוכות שונות, שניהם בנויות על פי ההלכה, לפי כל ההידורים, לפי החזון איש, מעמיד המעמיד, הכל הוא עשה לפי ההלכה. שם חוטי פשטן, שם כל מה שצריך, שום דבר לא מקבל טומאה, הכל כפי ההלכה. דע לך אבל, כמה שם שמיים יחול על הסוכה, זה תלוי בך. לפי הקדושה שלנו וההכנה שלנו, ותכף נראה שלפי הזמנת האושפיזין, ככה אנחנו נזכה ששם שמיים יחול על הסוכה. אז יש שתי סוכות, זה עשה סוכה וזה עשה סוכה, אבל פה באו האושפיזין, ישבו, שמחו, וכאן נכנסו רגע וברחו. למה? למה היה אומר שמה טיבו אושפיזין? עולו טיבו, מה זה טיבו? אני מבקש לכם שתמשיכו לשבת,
אל תבואו רגע אחד, תעשו אצלי ביקור ותלכו. והרמק כותב באור יקר שם על הזוהר בפרשת אמור בדף קוף ג' דע שכשאדם יוצא מן הסוכה האושפיזין יוצאים. הוא אומר לא יכול להיות בעולם שבעל הבית יהיה בתוך הבית והאורח יישאר. אתה מקבל אורחים ואתה אומר לאורחים תשבו פה, אני הולך. איפה? הוא הולך לסיבוב, הוא הולך לטיול, הוא הולך לקניות, הוא הולך לפה, הולך לשם. האורח לא נעים לו. הוא אומר אני ימצא איזה בית הכנסת, ימצא איזה מקום, יישב שם, כשאתה מגיע, תקשר אליהם יבוא. אומר הרמק, זה בדיוק אותו דבר באושפיזין. אתה לא תכניס את האושפיזין, תגיד להם, עולו אושפיזין, אילאים קדישין, טיבו אברהם, אילאים קדישין. ואתה מה עושה? הולך לנתיים, שחק כדורגל, הולך פה, הולך שם. איזה מין דבר זה? אם האדם רוצה שהאושפיזין יישארו אצלו, זה לא מספיק ההזמנה. לא מספיק היראת השם, אלא צריך גם להיות נוכח בסוכה. כשאתה נוכח בסוכה, אז יש לך את הסייעתא דשמיא לזכות שהאושפיזין יושבים. ומה אתה מרוויח? קודם כל אתה מרוויח את הקדושה ששם שמיים חל בסוכה. כי לפי האורחים, ככה יוצא האוכל שאתה מכין. לפי האושפיזין שישארו, ככה אדם יקבל ברכה לכל השנה כולה. הרשב"א הזה יסודי מאוד, שיכול להיות שהסוכה כשרה, אבל שם שמיים, זה לא תלוי בכשרות של הסוכה, אלא זה תלוי באדם עצמו, זה תלוי בהכנה שלנו, ביראת השם שלנו, בהתנהגות, איך שאנחנו מתנהגים בסוכה, איך יושבים שמה. ואם הוא מביא לשם את העיתון וכדומה, אז מה עשינו? מה עשינו בדבר הזה? אז האושפיזין בוחים. הנה עכשיו הרבה אנשים מתקשרים לשאול מהצפון, בכל מיני מקומות, מה יעשו בסוכה? איך ישבו בסוכה? הרי אם יש לך זעקות וחשש לפיצוציות וכל מיני בעיות וכל מיני דברים והמקלטים רחוקים, הם שואלים עכשיו אם יש להם דין מצטער, אם יש להם... עזבו עכשיו כל הדברים האלה. אבל זה לא נקרא שפך לו רבו קיטון על פניו ואמר לו צא. קדוש ברוך הוא נתן לנו, כתוב בפסיקתא, קדוש ברוך הוא נתן לנו בכוונה את חג הסוכות מיד אחר יום הכיפורים. הפסיקתא כתוב, בפסיקתא דרב כהנא בסופו, הוא שואל שאלה. פסיקתא שואל, למה דווקא בחג סוכות התורה כופלת ומשלשת את עניין מצוות השמחה? גם פעם אחת כתוב, ושמחתם לפני השם אלוהיכם. גם פעם אחת כתוב ושמחת בחגיך, גם פעם אחת כתוב והיית אך שמח. למה שלוש פעמים התורה כופלת בחג סוכות את עניין השמחה? יש חגים נאמר פעם אחת, יש פעמיים, יש כאלה לא נאמר בכלל, כמו למשל ימים הנוראים בראש השנה. אמנם כתוב ושמחתם לפני השם אלוהיכם וביום שמחתכם ובמועדיכם כתוב, אבל עדיין לא נדרש עניין של שמחה. עמדנו כבר על הדברים בעניין ראש השנה. אומר הפסיקתא לשון כזאת, בחג, חג סוכות, סתם חג, וחג נידונין על המים, זה חג סוכות. אומר הפסיקתא דרב כהנא, בחג לפי שנטלו הנפשות דימוס שלהם ביום הכיפורים. עם ישראל בחג, ביום הכיפורים, קיבלו את הדימוס שלהם, קיבלו את השטר שהם זכאים ויצאו בדין. כי ביום הזה יכפר עליכם. כמה צעקנו, כמה התפללנו, כמה התחננו. תדעו לכם, הרב קוק שיחיה, ליל כיפור, נשאר בחדר, אמנם החדר הוא סמוך, בבית הכנסת, אבל לא יצא כי אם דקה אחת. היה כל התפילה שומע משם. אמרו לו, הרב מה? שותק, כולו דינים. יוצא למחרת, גם. איך שמסתיים נעילה, הוא אומר, אני רוצה לשאול אתכם, אתם לא חושבים שצריכים עוד יום כיפור? אחד שאל לרב, למה? למה עוד הפעם כיפור? אמר להם, אתם חושבים שענו לנו? צריכים להתפלל, אולי עוד כל נדרי נעשה. מה זה אומר לנו? שהצדיקים מאותתים שאנחנו בעזרת שם נכנסים לשנה טובה שצריכים להתפלל בה. אנחנו יש לנו כמו הרגשה כזו, הנה, היה ראש שנה, היה עשרת ימי תשובה, היה יום הכיפורים, הכל נפלא,
הכל, איזה שמחה, כל אחד בלולבו בידו, את רוגו בין. אבל מה? איפה החיבוק של הקדוש ברוך הוא? אם אנשים מדברים איתך עכשיו על לא 10,000, 20,000, מדברים איתך על כ-3 מיליון בני אדם בצפון, שלא יודע איך יקיימו מצוות סוכה. כתוב בפסיקתא, למה מקבלים מצוות סוכה מיד אחרי סוכות, מיד אחרי ראש השנה ויום הכיפורים, אם התחייבו גלות. הרי שאנחנו נמצאים בגלות של הסוכה, זה מחפר לנו. אבל אם אנחנו לא נכנסים לתוך הסוכה, ראינו מה היה שם בקיבוץ ההוא, בערי. אחד עשה סוכה, יחיד מכל היישוב שעשה סוכה. הסוכה הצילה אותו. הסכך הזה הציל אותו. דווקא שם הניצול. הסוכה, אם נגזר על האדם משהו לא טוב, הסוכה יכולה להציל אותו. אבל אם הוא לא ייכנס לסוכה, והוא לא יוכל לאכול בסוכה כמו שצריך, מה זה? על גשמים כתוב שמשל, שפך לו רבו קיטון על פניו. אם זה לא קיטון של מים, אם זה פגזים, מה תעשה? באמת? יש בספרים כתוב שמה שהקדוש ברוך הוא הבטיח, שהוא לא יביא מבול, נכון? מבול של מים, אבל מבול של אש, מה מי אמר? יש נידון על זה בגמרא בזבחים בדף קט"ז שם אצל בלעם, כששמעו את הקולות והברקים, השם למבול ישב, אז אמרו לו מה? אולי הקדוש ברוך הוא מביא מבול, או לא מבול של מים, מבול של אש. השתבח שמו. אומר הפסיקתא, שלוש פעמים כתוב מצוות שמחה בחג סוכות, למה? לפי שנטלו הנפשות במוס שלהם ביום הכיפורים, ועוד שהתבואה ופירות האילן בפנים. הרי שהשמחה שיש לנו בחג סוכות, וביאת האושפיזין שבאים לנו בחג סוכות, שתכף ניגע בהם בעזרת השם, זה בשביל הסליחה והכפרה והמחילה. הרגשה טובה זה טוב שיש לאדם, שהוא התפלל, והוא פעל, והוא הצליח, אבל גם שנה שעברה היה לנו את ההרגשה הזו. וראינו אחר כך מניע, רק אתמול ראינו איזה כתבם, השם ישמור, מה זה למעלה מ-60 פצועים, בתוך חדר אוכל, כמה וכמה הרוגים, כמה פצועים קשה לך תדע מה יהיה איתם. כל זה בא להראות לנו שאנחנו צריכים להבין לקראת מה אנחנו הולכים. זכות עצומה שהיינו בראש שנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, ועכשיו החתם סופר כותב שגם הימים האלה יש להם הרגשה של יום הכיפורים. אומר החתם סופר, לכן הגמרא בראש שנה כ"א אומרת על היום הזה, על יום הכיפורים כתוב יום הצום הרבה. למה זה נקרא צום הרבה? צום גדול. למה זה צום גדול? אומר החתם סופר, כי ההמשכיות של יום הכיפורים היא נמשכת עד חג סוכות, עד הלוקחתם לכם ביום הראשון, יום ראשון לחשבון עוונות. לכן מצד אחד אנחנו שמחים, מצד שני אנחנו צריכים לאחוז ביראת השם חזקה מאוד. לא סתם המשנה אומרת בתחילת פרק החליל, בותינו אומרים שמה במסכת סוכה, שכשהיו באים ועושים את השמחה של בית השואבה בבית המקדש, היו מעמידים שם שומרים. וכך כותב הרמב״ם, וכך כותב מרן בבית יוסף בסימן תקוף חפתת, מעמידים שומרים בחגים. למה? בית מקדש, מורה שמיים יש, מה אתה חושש? לא, יש עזרת נשים, אתה לא יכול לדעת מה הולך שם. בית המקדש, יש יראת שמיים, עכשיו עברנו את כיפור. אף על פי כן, צריך לדעת שיצר הרע משחק בכל מקום, ולפי כמה שאנחנו התחזקנו בימים הקדושים האלה, ככה אנחנו עכשיו ממשיכים את היערה. עדיין אנחנו נמצאים באמצע המרוץ. יש המרוץ למיליון, אנחנו באמצע המרוץ. המרוץ הוא עד שמחת תורה. יש לנו חג סוכות, או שנה רבה, חתימה שנייה, ואחר כך שמחת תורה, מסירת הפתקים. יש כאלה, יש להם כבר תווית, ראינו מה קרה להם. אנחנו רוצים תווית של חיים טובים. החיים טובים האלה, זה עכשיו תלוי בנו, במעשים שלנו, בתפילות שלנו, בלימוד תורה שלנו, בקדושה, איך שאנחנו מתנהגים עם הסוכה, בין אדם לחברו שלנו בבניית הסוכה, ולא באחד בלילה הוא דופק עם הפטיש. טופ,
טוק. אומר לך עוד לשם יעוד, לשם מצוות סוכה. יש לו שכנים חולים, יש לו שכנים ילדים קטנים, או סתם אנשים שנמצאים רוצים לישון. לא מצא כל היום זמן. באחד בלילה הוא נזכר לקחת את המקדחה ולהרעיש לאחרים. כך רצון השם. זה רצון השם. אתם יודעים איפה שאני גר? פה קרוב. אז באחד השכנים, לא שם לב, לקחו את הקרשים שלנו, קודם סוכות, ובנה את הסוכה. כשהגיע הזמן שלי שאני צריך לבנות את הסוכה, אנחנו יורדים למטה, רוצים את הקרשים, לא מוצאים, הולכים, מחפשים, אין, לא מוצאים. מה נעשה? אמרנו, טוב, נלך נבדוק, אולי יש אחד משכנים בטעות. ואנחנו רואים, כתוב את השם שלנו על זה. רואים, הנה, זה הקרשים. דופקים בדלת של אותו שכן. מחילה. חג שמח, שיהיה לכם ברכה והצלחה. אבל הקרשים האלה, תראו מה כתוב. לא יכול להיות. כאילו, בואו תראו, בואו תראו, תרדו, תרדו מהקומה, ותראו, הם רואים, אין לנו מה לעשות, כבר בנינו את הסוכה. אתה מבין? טוב, גזל. טוב, אדם אחר, בוא נגיד, במקומו, לפי ההלכה, היה צריך להוריד את זה. גזל מרש, תחזיר את המרש. טוב, לא נורא. אבל מה? מחילה, במקום זה יגיד, סליחה, טעינו. הנה, עכשיו אנחנו רצים לקנות לכם את המידות בדיוק. כמה קרק? מה הם אומרים לנו? את הסוכה שאנחנו בנינו, אנחנו לא מפרקים. אתם רוצים? לכו תקנו קרשים, אנחנו נשלם. כמובן שקנינו את הקרשים ועד עכשיו לא קיבלנו את הכסף. כבר פעם שנייה שהם משתמשים עכשיו בקרשים שלי. לא מספר לכם סיפורי סבתות. אצלי, בא אצלי אחד השכנים, אחר. אני לא מספר לו את הסיפור הזה. סתם, אמר לי אתמול, עוזר מהתפילה בבוקר. אומר לי, אתה יודע, תראה בדרך כלל, בונים פה את הסוכה בחצר בצורה כזאת. ואני בונה את הסוכה, פלוני, אותו שכן, בונה את הסוכה כאן. אומר, אלה כאילו רצו שיהיה יותר מעבר לאנשים. מה עשו? הוזיזו את הסוכה שלהם בעוד מטר לשם. אומר, ואני לא נשאר לי מקום לבנות את הסוכה. אומר, אני פונה לאותו שכן ואומר לו, מחילה, אולי את אותו סוכה שלכם תוזיזו קצת. אנחנו כבר לא מוזיזים. אני לא אמרתי לו שלא לשון הרע. לא אמרתי לו, אותם שכנים שגזלו לי קרשים, זה אותם שכנים שאומרים לך גם. ואותם שכנים עושים סוכה, כמו משם עד שם, מקום שיכול להיות לעוד שתי שכנים. מה עשיתי השנה? חודש אלול. עלינו אליהם. מחילה. אין לנו מקום. אנחנו, ברוך השם, כבר כמה בר מצוות בבית, אין לנו מקום איפה לישון. אין איפה לשים את השולחן. אין... כל הזמן אנחנו צריכים להוזים, את המזרון, מה נעשה? אנחנו עכשיו צריכים לעשות, אצלי, בסוכה, אנחנו צריכים לעשות תור, משמרות. אלה ישנו משעה כזו עד שעה כזו, ישנו משעה כזו, אין מקום לכולם. שואה הילדים פה, אין מקום. אבל אם עושים למטה, איפה שהחצר המשותפת, 9 סוכות אתה יכול לעשות שם. במקום זה מה? 4 סוכות. למה? כי יש אחד שחושב את עצמו כמו... אין בעיה, הוא אומר לי, אנחנו נבדוק, כבוד הרב, אל תדאג, אנחנו נבדוק את העניין. טוב, אחרי שבוע הוא בדק את העניין, אשתי אומרת, יש לנו הרבה נכדים, בלי עין הרע, אין מקום, אנחנו חייבים לבנות סוכה ענקית. אתה תבנה סוכה ענקית, והשכנים שלך אין להם איפה לבנות. איפה יראת שמיים? איפה יראת שמיים? כזאת סוכה, הקדוש ברוך הוא אמר עליה, כי יצפנני בסוכו ביום רעה יסתירני. אני אמרתי, הבן שלי שאל אותי, מה אתה אומר? הנה הוא פה. אמרתי לו, אם עד ערב סוכות הוא לא יפרק, אז אני מוותר לו. גם עכשיו אני מוותר, אבל בנקיות הלב ממש ממש ממש, אם עד ערב סוכות הוא יוזיז, הוא לא יוזיז, כן? אבל אם הוא יוזיז עד ערב סוכות, אז הנה מה טוב. אם לא, אני מבטל לו. למה? יש אומרים שזה בכלל לבטלה הסוכה הזו. אתה מבין? איך אפשר? עכשיו עשית כיפור. עכשיו עשית כיפור. איך אומר החתם החפץ חיים? מה היה הדרשה שלו בשעת נעילה, אתם יודעים?
למען נחדל מעושק ידינו, לא מצאו חכמנו שתקנו לנו את התפילות. ההפלאה כותב שתפילת נעילה היא התפילת הטקטוס של משה רבנו. הוא אומר, והתחנן אל השם בעת ההיא, בתפילת 515 זה שעת הנעילה. ואני מצאתי לזה סמך. הרי מה אנחנו אומרים ביום הכיפורים? למחילה, לסליחה ולכפרה. אם ניקח מחילה, סליחה וכפרה, זה 515 עם הכולל, 515. טקטו עם הכולל, 500. בדיוק, מחילה, סליחה וכפרה, זה יוצא 516. טקטו עם הכולל. אתה מבין מה? איך אתה, גדול הדור, חפץ חיים, לא מצאת מה לדבר עם החכמים, עם התלמידים, מה על מה? למה נחדל מעושק ידינו? אתה עושה סוכה, אבל שהסוכה תהיה כפי ההלכה. מה זה כפי ההלכה? להביא אושפיזין, בטח להביא אושפיזין. אבל מה עם האושפיזין האלה שגרים איתך בבניין? חצר השותפים. אני אצלי בבניין, יש אחד השכנים מסכן, חולה. חולה, לא בריא בנפשו, לא בגופו ולא בנפשו. אם הילדים במשחקים, הרי כמו שעה, שעתיים, הוא יכול לבוא למעלה, לצעוק, די, להפסיק. אם לא מפסיקים, הוא יכול לרדת למטה, לאכול, עושה, עשה מעשה. לוקח עולר, פרק, חותך להם את האופניים, חותך להם את הכדורים, כדור שלהם שמשחקים, לא חסר מה, שופך מים מלמעלה, מים נקיים או מים כמו של ביתו של אמן, הכל יכול להיות. שאלו אותי הילדים כשבאנו לגור שם, מה ההלכה אומרת? כל דבר יש לנו הלכה. פתחתי להם בחושן משפט בלכות שכנים. אם יש חולה בשכונה, הוא יכול לעכב על כולם, שלא ישחקו שם. זה ההלכה. אין עיקש. כשההלכה אומרת שיש שכן חולה, אז אתה צריך להתנהג עם השכן החולה כמו שצריך. וכשההלכה אומרת שאתה צריך לבנות את הסוכה לזוז, אז אתה צריך לבנות, גם אם 20 שנה בנית ככה את הסוכה ושתקו לך. וכן על זה הדרך. כמה יראת שמיים אדם צריך בונה סוכה. אומר הרשב"א, אז יש סוכה כשרה, אבל כמה שם שמיים חל עליה, זה תלוי בך. עכשיו, אומר החמדת ימים, מעשה נורא. אומר, היה איזה חסיד אחד, ירא שמיים, יושב בליל סוכות, ועל שולחן מהודר, ומאכלים ותבשילים כיאה, וכנכון לשמחת אחת. והנה פתאום בא שם איזה אדם עני, כולו לבוש מרופא, דופק לו בסוכתו, אמר לו, חביבי, אני יכול לבוא אצלך, תפתל, בוא תשב על השולחן, מביא לו את כיסאו, מביא לו את הצלחות הכי טובות, הכל הכי טוב, הכל הכי טוב. אמרתי פעם למורבי, כשהיינו ילדים, לא זכור לי אני, סוכות אחד, הרבה ימים, אבל ודאי בליל ראשון של סוכות, ודאי. לא זכור לי פעם אחת שהיינו בסוכה, ולא שהיה אני, לא היה אדם מסריח בתוך הסוכה. אז פעם, כשגדלתי, אמרתי למורבי, מחילה. פעם היו פה בשכונה, גם היום יש מעט, אבל לפני 30 שנה, אתם יודעים כמה אנשים מסריחים, חוץ מהכבוד, לא הם, הם לא מסריחים. הגוף היה לא מתקלעים, לא כלום, כל הלכלוך שלהם יושבים. אתה יודע כמה כאלה יושבים פה בשכונות? מבוגרים, אלמנים, מסכנים, בודדים, כל מיני ניצולי שואה. פה כל השכונה הייתה מוקפת ככה, מוקפת. מוקף בענני כבוד, ככה היה. אז פעם אמרתי למורבי שגדלנו, אמרתי לו מחילה. כתוב לתת לה אושפיזין, תן להם כסף, ילכו לאכול. הוא אומר לי, כשאתה תגדל, אתה תבין כמה מעלה של להכניס אדם לתוך הסוכה, לבין אם רק נתת לו מעות. וזה נכון. הגמרא אומרת, שלמה היה נס אצל אשתו של מור עוקבה, ואילו למור עוקבה נשרף קצת הרגליים. אומרת הגמרא בכתובות סמך זין, כי מור עוקבה לא תמיד היה נמצא בבית, אבל הוא נותן כסף, ואשתו מביאה התבשיל, אתה יודע מה זה? לתת מהצלחת שלך, מהאוכל שלך. ככה היה. בקיצור, אותו חסיד, הביא לו אותו עני מאכלות, ודאג לו, והוא בירך אותו. והנה הגיע הלילה, יש מצוות אכילה, שתייה, ויש מצווה, שינה. גם לישון בסוכה, איזה דבר זה. איפה ראית שאתה מקיים מצווה מדאורייתא,
בשעה שאתה יושב. המשנה אומרת בתחילת פרק שני של מסכת סוכה, דף כ' עמוד ב', הישן תחת המיטה. אומרת רש"י שהמצווה באכילה שתייה ושינה, מצווה לישון בסוכה, בסוכות תשבו, שבעתם, תשבו זה התעכבו, כמו במגילה כ"א, אין ישיבה ללשון עקבה. עד כדי כך שהראשונים דנו למה אדם לא מברך לפני שהוא ישן על הסוכה. עד כדי כך, הראש בברכות, התוספות בברכות, דף י"א עמוד ב', כל הראשונים הקשו את זה. והנה בלילה הוא ישן, הוא רואה את עצמו בתוך לב ים, והספינה נשברת, ומה הוא עושה? הוא נפל לתוך הים וכמעט טובע, ופתאום מגיע אותו עני, תופס לו את ידו ומציל אותו. אומר לו אותו עני, אומר לו אותו העשיר, אותו החסיד לעני, אתה מכיר אותי? אומר לו, כן, אני נתתי לך אוכל בלילה אצלי בסוכה. אומר לו, אבל אתה יודע איך קוראים לי? אומר לו, לא. אומר לו, אני אברהם אבינו, היום האושפיזין של אברהם. אתה נתת לי אוכל, אני באתי להציל אותך. לכן אומר לכם דת ימי, מי שיכול להביא עני ממש לתוך סוכתו, אין אותו. מי שלא, יחלק מעות לאושפיזין. כגון אדם, אין לו מקום בסוכה. אין לו איפה לזוז. עכשיו, לא חייבים דווקא, יש כל מיני עניים. יש עניים, אי אפשר להכניס אותם לבית, הם גם כן מעבול, צריך לדעת איך להתייחס לכל אחד, זה לא פשוט, אבל מה? צריך לשים לב שהעניים, אדם ייתן להם כל שבעת הימים, מי שיכול באמת בפועל להכניס אותם לתוך הסוכה, זה הדבר הכי טוב והכי נכון לעשות, אבל כשאין אפשרות, כשאין מקום, אז זה משהו. לפעמים, העניים, הם לא הולכים בלבוש מסריח, יכול להיות שהוא גם הוא בעל תשובה שאין לו ללכת, אין סוכה אצל ההורים שלו. הוא חזר בתשובה לפני כשנתיים, שלוש, ארבע. התחתן, אתם יודעים כמה בעלי תשובה כאלה אני מכיר? זה לא שאין לו בית, יש לו בית ויש לו סוכה גם. אבל הוא לא יודע איך עושים סוכות. הוא אף פעם בחיים לא חש טעם של מצווה. הוא יודע, הסוכות היו הולכים לים. לים, זה היה הסוכות אצלם. הוא יודע מה זה סוכה? הוא לא יודע מה זה סוכה. זה גם מצווה, גם הוא נכלל בכלל לאושפיזין. אם אתה מארח זוג כזה, ירא השם, מביא אותם בתוך הסוכה שלך. לומדים משניות סוכה בתוך הסוכה. לומדים תורה, שרים שירים, שמחים בחג. איזה דבר גדול זה. זה נכלל בכלל כל הקדושה הזו של האושפיזין. לכן כמה חשוב שהאדם יזכה לקיים את הדבר הזה. עד כדי כך הזוהר כותב בפרשת פנחס. דף רש נונבה, הזוהר כותב, כמו אצל נוח, התיבה שלו, מי שהיה צדיק, התיבה קולטת אותו. מי שלא, התיבה הייתה פולטת אותו. אומר הזוהר הקדוש, כך הסוכה. הסוכה זה בדיוק כמו תיבת נוח. כמה שאתה יותר בטהרה, ככה אתה נכנס לתוך הסוכה. אבל על ידי הסוכה, אדם זוכה לדברים גדולים מאוד. אחד הדברים כותב רבי שלמה הכהן מרדומס, אומר התפארת שלמה, זה רמוז במשנה בסוף פרק שני של מסכת סוכה. אומנם הגמרא הסגירה את זה כבר בדף ג' עמוד א', אבל כך כתוב במשנה, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. הנה הוא יודע, אליהו דוד הוא מיוחד. ושולחנו בתוך הבית. מה זה ושולחנו בתוך הבית? אלא מה זה השולחן? השולחן זה רומז לפרנסה. כתוב מנורה בדרום ושולחן בצפון, גמרא בבא בתרא כ"ה עמוד ב'. אז המנורה רומזת לחוכמה והשולחן רומז לפרנסה. אומר רב שלום, כי הכהן מרדום, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, אם האדם נמצא בסוכה, מה הוא זוכה? ששולחנו הוא מכניס את השולחן, את הפרנסה לאיפה? לתוך הבית שלו. כלומר, גם אחרי סוכות, כל השנה כולה הוא יזכה לשבת על פרנסה, בזכות שהוא יושב בתוך הסוכה. וגם השפת אמת אומר דבר נפלא מאוד, אומר השפת אמת, למה קברו את סוכות רק אחרי ראש שנה ויום הכיפורים? אז אנחנו הסברנו שבשביל לקבל את הקדושה של האושפיזין זה חייב להיות אחרי הימים הנוראים. הבאנו את הפסיקתא, שהפסיקתא כותב שכל השמחה זה רק אחרי שהתכפר לנו העוונות, אבל השפת אמת אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, תראה איזה מועד ראינו שגם הסתרה האחרה לא רק מתבטל, אלא גם מברך את עם ישראל, זה יום הכיפורים. כמו שהזוהר כותב בפרשת בלק,
וככה כתוב בפרקי דרבי אליעזר פרק ממבה, ויש נוסחאות שזה פרק ממה, שבשעה שאנחנו נמצאים בתפילת יום הכיפורים, דומים למלאכי השרת, לא רק שאין שטן ואין פגרה ביום הכיפורים, כמו שהגמרא אומרת במסכת יומא בדף כ' ונדרים למד ב', אלא השטן עצמו, המקטרג עצמו, נהפך להיות סנגור. הוא מברך אותנו. ממילא אומר השפת אמת, היות וביום הכיפורים המקטרג, השטן עצמו מה עשה? בירך אותנו, השתתף איתנו, ממילא עכשיו, הוא רוצה, יש לו, אם הוא בירך אותנו, יש לו אחיזה בסוכה. מה עושים? נמצאים בתוך הסוכה, ועל ידי שנמצאים בתוך הסוכה, הקדוש ברוך הוא מסתיר אותנו מהעין הבישה שלו. הוא אומר, מה הראיה לזה? מבלעם. בלעם מה עשה? בירך את עם ישראל. אבל כנגד הברכות שהוא בירך את עם ישראל, מה הוא רצה לעשות? להכניס עין הרע, כך אומר הזוהר בבלק בדף י"א. לכן כתוב, היער את ישראל שוכן לשבטיו. הוא ראה, רצה להכניס בהם עין הבישה. למה הוא רצה להכניס? באיזה כוח הוא רצה להכניס עין הרע? כי הוא בירך את עם ישראל. אומר השפת אמת אותו דבר. אחרי יום הכיפורים שהשתתף השטן בברכות לברך אותנו, מה עושה השתבח שמו הקדוש ברוך הוא? נתן לנו את מצוות הסוכה להגן עלינו. אז אני הוספתי בזה פנינה על השפת אמת. הגמרא אומרת בסוף מסכת סוכה בדף נון עמוד ב', שמקריבים בפרי החג, אנחנו מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. למה? רבותינו אומרים, אילו היו יודעים אומות העולם, מה בית המקדש נותן להם, לא היו, רק שלא היו מחריבים אותו, היו מעמידים שומרים לא להחריב אותו. כך כתוב במדרש תנחומה, מדרש הזה. אז אם כן, מה העניין שאנחנו נותנים כנגד פרי החג? אלא פרי החג אנחנו נותנים להם בשביל שהסיטרא גם יקבל איזשהו חלק. ואם כן אימנו בזה נוכל ליישב שאלה. הרי אנחנו אומרים שיש לנו שמחה גדולה בחג. וזה שלוש פעמים התורה כופלת את עניין השמחה בחג סוכות. למה שמחה בית השואבה מתחילה דווקא באושפיזין של יצחק? למה לא כבר באושפיזין של אברהם? אז הפסטות, כי אם אנחנו הולכים לפי המהלך של ניסוך המים, אז ניסוך המים היה מיד אחרי. טוב, אבל עדיין, למה? לפי מה שאמרנו זה נפלא. כי אנחנו רוצים לבלבל את הסתרה האחרה. להגיד לו, אתה לא, אתה השתתפת בברכה של יום הכיפורים. טוב, אז הנה, אנחנו ביום הראשון לא עושים קדצ'קה ביום הראשון. אז הוא מקבל את החלק שלו, ואחר כך אנחנו ממשיכים. ועד כדי כך כותב הגאון מסוכות שוב. השם שמואל מביא משם אבי ואבני נזר, כמו שכתוב ברמה, ומקורו כבר ברבותינו הקדמונים, ברמה בהלכות פסח, בסימן תו פי א', סעיף ב', שלא קוראים קריאת שמע שלמה ביום בליל פסח, למה? ליל שימורים, ולמה אדם קורא קריאת שמע על מיטתו, אומרת הגמר בברכות דפי עמוד א', בשביל להבריח את המזיקים בדלין ממנו, אבל, אבל ליל פסח אדם שומר, אומר השם משמואל, אמר לי אבא, בלילי חג סוכות לא צריך לקרוא כל קריאת שמע שעל המיטה, מספיק רק פסוק של פרשת שמע. אתה יודע למה? כי אדם מוגן, וסוכה תהיה לצל יומה מחורב. האדם נמצא בסוכה, סוכה מגנה עליו. אין אמת שעל פי קבלה אנחנו נוהגים לומר כל סדר קריאת שמע שעל המיטה, אבל זה רק מסדר לנו את האוזן, מה זה הקדושה של הסוכה. הגאון כותב, כך כתוב בספר מעשה רב, שהגאון מבילנה אמר, שבחג סוכות לא שולט אותה פלונית. ולכן, הגמרא אמרה בשבת, דף קופנו ללף עמוד ב', שאדם לא ישן בסוכה, אדם לא ישן לבדו בלילה. למה? כשכל שישן יחידי בלילה, או חזדו למדיוד למדיוד תף, פלונית. אומר הגאון מבילנה, בחג סוכות אין מה לחוש, גם אתה יכול לישון לבד ואל תפחד מפלונית. למה? כי זה חג סוכות, אתה מוגן, אתה שמור. והנה עכשיו, כמו שאמרנו שאנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, ושיש לך אזעקות ויש לך אנשים נמצאים במקלטים, וביום כיפור אנשים ברחו לתוך המקלטים, עד כדי כך שהיה סיפור עכשיו בקרמיאל,
באו למקלט, המקלט היה סגור, אז לא ידעו אם לחלל את השבת על זה, היה צריך לעשות שם מלאכות של שבת. לא פשוט הדברים האלה. אנחנו ברוך השם נמצאים פה, במוסיוף, תחת הסוכה של מוסיוף, השתבח שמו, וסוכה תהיה לצל יומם, שלא שובט כאן, התורה והתפילה, יומם בלילה, גם בקורונה היה פה יומם בלילה, תורה ותפילה. אבל מה תעשה כל העולם? מה תעשה בשאר המקומות? האחים שלנו, כ-3 מיליון יהודים נמצאים לך בקרמיאל, בצפת, בעכו, כל הצפון, שלא נדבר על רמת הגולן, שיש שם המון המון תלמידים שנמצאים שם. איזה יום כיפור עבר עליהם? אנחנו כיפור? הוא השתבח שמו. אפילו הזעקה לא, בקושי זכרנו אותה. אלא, מה התפללנו? התפללנו על האחים שלנו ודאי. אבל מה? מה תגיד אלה? מסכנים. לכן אנחנו צריכים להתחזק ביום הכיפורים הזה, בקדושה של חג הסוכות, להמשיך אותה חזק חזק, ולהתפלל על האחים שלנו שיוכלו גם להיכנס לתוך הסוכה, ושלא יהיה כשפך לא רבו כיתון על פניו. לכן, אדם שרוצה לקבל את האור של החג, אומר הזוהר בפרשת אמור דף קג עמוד ב', למה כתוב בסוכות תשבו 7 ימים? למה לא כתוב 7 ימים תשבו בסוכות? אומר הזוהר הקדוש, בעם רבי אבא, כתיב בסוכות תשבו 7 ימים, ולבטר ישבו בסוכות בקדמדת תשבו. מה זה תשבו? לשון נוכח. ולבטר ישבו בלשון נסתר. אלא קדמה להושפיזת עניינה למנה עלמה. קודם כל ישבו זה האורחים העליונים אלא הושפיזים הקדושים. אחר כך אנחנו נוכל לבוא לשבת בסוכה. אבל אם לא נתת לאורחים העליונים אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, זה הסדר שלנו, או לפי הגר"א, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון ודוד, אם לא נתת כסדר הזה, איך יבואו האושפיזים? אז מה האדם עושה? הוא הולך כאן לבית המטבחיים בשוק, הולך להללי, קונה ערימות של בשר, זה ליום הראשון, זה על האש של היום השני, זה לצהריים. אנחנו נעשה גם בצהריים וגם שמה, להשתבח שמו וגם קובה כזאת וגם קובה כזאת וגם מגלגל חכם וגם סוגי מאכלים כאלה ואיזה שולחנות בסוכות השתבח שמו. אנשים עושים לך שולחנות פשוטים, אנשים פשוטים בתור הבתים. שולחן שהם 3,000, 4,000 שקל בצהריים, הולך לך בשקט. אם אתה מזמין אורחים וקצת על האש וקצת צלעות כבש וקצת פה וקצת שמה, וגם הוא מביא לך את הטחול החריף שמה שיהיה לו משהו טוב לכבוד החג, ואלה שהם זה לא אוכלים בשרים, מביא לו דגים, השתבח שמו, הכל טוב, הכל נפלא. מה עם האורחים? מה עם האושפיזים? מה להם נתת? הוצאת שטר ירוק בדיעבד. 50 שקל אמרת, זה לכבוד היום הראשון, זה לכבוד האושפיזים. הוא שואל אותך, רגע, כמה צריך לתת? 50 שקל? או גם במנת פלאפל או בזלביה של 25, ופלאפל התימני גם יוצאים ידי חובה. לא ככה. תיתן בעין טובה. הנותן, בעין יפה הוא נותן, וכך אומר הזוהר. קדמה לאושפיזה כי עד רב אמנונה סבא, כדבעי לסוכה וחדה. כשהיה נכנס לסוכה היה שמח, השלה הקדוש אומר, וראיתי אנשים, אנשי מעשר, חבבין את המצוות, שאיך שנכנסו לסוכה, היו מחבקים את הסוכה, היו מנשקים את הסוכה מרוב אהבה. תראו, מי שזוכה, לבוא אפילו פעם אחת, להתפלל בישיבת המקובלים בנהר השלום, בחג סוכות, יראה מה זה הלל שם. תראו, הגאון הרב בניהו שיהיה בריא. תראו איך שהוא לוקח את 4 המינים, רוקד איתם. ושמחתם לפני השם אלוהיכם, אומר הירושלמי, זה 4 המינים. ממש ככה, יש עוד חכמים, זה טוב. לקחת את הילדים בחג סוכות, להתפלל עם צדיקים, עם תלמידי חכמים, איך שרוקדים עם 4 המינים. אתם יודעים, במשך שנים התפללתי אצל הרב קוק, אמנם הייתי עושה מניין בתוך הסוכה שלי, אבל אחר כך הייתי הולך אצלו גם. אתה יודע מה זה 4 המינים, איך שהוא תופס אותם? כאילו מרגליות, ממש ככה. אם אני אף פעם לא ראיתי כל כך הרבה זהר. פעם אחת בחיים הייתי אצל מישהו במנהטן, אז שנכנסתי למשרד, ראיתי ערימות, ערימות, ערימות של זהר. לא הלכתי בשביל להטריב, הכל בסדר. אבל זה פעם ביחידה בחיים שראיתי כל כך הרבה זהר. מה זה? מאות קילו, מאות.
אבל מה, אני יכול לתאר לכם, ראיתי הרבה יותר ממאות קילו זהב, איך מתנהגים עם זהב, זה הרב קוק, צדיקים, איך זה תופסים, איך הוא תופס את האתרוג? מה זה? פנינה, איזה מרגלית. מרגלית יש לו ביד, אתה מרגיש, אתה רואה, אתה חש, אתה תופס את השמחה ביד, האוויר כולו זך, אוויר נקי, לא סתם בשאר הכוונות כותב. אמר, הוא אומר שהרב הארי אמר שאיך שיעיר היום, מיד ייקח ארבעת המינים ויטול אותם בשמחה. הזוהר קורא לזה בתיקוני זוהר, מנה דמקרבה, זה כלי המלחמה של עם ישראל, כמו המעשה שהיה שם במצרים עם הרב, עליו לפני כ-500 שנה, רבי חיים קפוסי, הקדמון, איך שאמר להם, באו להם, יש מלחמות, אמר, אין מה לפחד, יש לנו את הלולבים בידינו, החם מנחם מנשה, בתמוז הוציא את הלולבים. רבי ישוע שושן, זכרונו לברכה, משיבת השלום, יום אחד קראו אותי מטבריה, אמרו לי, תשמע, חסר עשירי, שתיים בלילה התקשרו אליי, חסר עשירי במירון, אז היה, לא יודע, היה הפצצות, משהו, אמרו, עושה הקפות, לא, אני עצמי הבאתי איתי מניין, לקחנו שלוש רכבים, הבאנו עוד, מה זה לולבים, אתרוגים, בתמוז היה, מעל לרשבי, שם, למה מרן בית יוסף כותב, אמר לו המלאך המגיד מן השמיים, אם תיקחו את הלולבים, ארבעת המינים שלכם, בחג סוכות, ותקיפו את קבר הרשבי ורבי אלעזר, הוא אומר, יומתקו הדינים, כך כותב בספר מגיד משרים, אולי צריך לארגן אוטובוסים למירון. הבעיה, היום עושים לך טיול עד מירון. מירון הם לא נותנים להיכנס כבר. למה? אנשים מפחדים. אין מה לפחד. אני הייתי שם. גם בהפצצות. זה לא יכול להגיע למקומות הקדושים. יש הגנה. רבי שמעון מוזיז אותם. אתם יודעים, בלבנון השנייה שהיה, באו שאלו את הרב קוק מה לעשות עם הטבריאנים, הרי הפציצו. אמר להם הרב קוק, אל תפחדו. אתם יודעים מה? העידו בעיניי אנשים, אנשי מעשה שראו את זה, אומר, הוא היה יוצא בחוץ ועושה ככה, מתפלל, לא סתם, מתפלל, עושה ככה, ורואים את הטילים איך שהם ככה, במקום להמשיך ככה, בום, נופלים בכנרת, עוד אחד. דברים איתך על מאות טילים, אנחנו כבר כמעט שנה במלחמה, בלבנון מפציצים, כמעט ולא נפל אחד בטבריה, כמעט. נפל בכל מיני, בכביש מפה, בכביש משם, רואים הגנה, כיפת ברזל. הרב קוק אמר, אבל אמרו לו הרב, שבוע שעבר הרב אמר, יש כיפת ברזל על טבריה, כיפת ברזל רוחנית, אמר להם, מה אני אעשה, יש כמה מחללי שבת שעושים חורים בתוך הכיפת ברזל. תמיד? אז יש צדיקים, אני שאלתי אותו, הרב, מה עם ירושלים? התקשרתי אליו, אמרתי לו, הרב, מה עם ירושלים? אמר, ירושלים מוגנת. כל הכתוב לחיים בירושלים. ירושלים מוגנת, רואים את זה בפועל. אבל מה? זה אומר שאנחנו מוגנים ולכן אנחנו יכולים לרקוד? אנחנו צריכים לזכור, האחים שלנו נמצאים שם. וזה אומר הזוהר, כדה ועי לסוכה וחדה. כשנכנס לסוכה היה שמח, אומר הרמק, על הפנים שלו, של רב אמנונה, היה אור יוצא ממנו. אם היה לו עיניים לראות, היינו רואים איך שמאסכך, אז איך שנופל אורות עליונים, כי כמו שאמרנו, שם שמיים חל שמה, וקיים על פתח לסוכה מלגב, ואמר נזמן לה ושפיזין, מסדר פתורה, וקיים על רגלו ומברך, ואומר בסוכות תשבו שבעת ימים. אז זה אדם שרוצה שהקדושה של החג תאיר לו, שהרשב"א אמרנו, כותב, יכול להיות שהסוכה כשרה, אבל שם שמיים לחול על הסוכה, זה כל אחד לפי הדרגה שלו. זה רשב"א. זה לא תגידו סתם, זה רשב"א בביצה בדף למד. יש סוכה, הסוכה כשרה, סוכה מעודרת. אתה רוצה ששם שמיים יחול עליה? תחיל בשם שמיים. אם נחיל עליה שם שמיים, מלא שם שמיים יחול על הסוכה. קדוש ברוך הוא זכה אותם, נזכה בעזרת שם לגזרות טובות, שורות ונחמות, שרפואה לכל הפצועים, לכל החיילים, לכל הלוחמים, לכל עם ישראל כולו, כל הפניקה, כל הפחד, הכל יסור מאיתנו, ואיך אמרנו בתפילות, ויסיר מתוכנו ומתוככם, קנאה ושנאה ותחרות. אז אני אמרתי, קנאה, שנאה ותחרות זה כנגד ראש שנה, יום הכיפורים וחג סוכות. כל חג הורדנו, קנאה, טרק, הורדנו בראש שנה. הרי זה שנאה, היינו התפייסות, התפייסנו בין אדם לחברו.
תחרות? אין תחרות. למה? ראויים כל ישראל לישב בסוכה. אז כן, בקרוב, גאולה שלמה, ברם, בימינו, אמן ואמן.